אוקיי. הרעיון של הסדרה הזאת זה לעזור לאנשים שמעוניינים להבין מהי פוסט-טראומה, והאם יש מצב שיש להם כזו. זה נשמע כמו שאלה לא כזאת מסובכת, אבל בגלל כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, קשה למצוא מידע מועיל ונגיש בנושא. הולכים לאיבוד. כשאתה מחפש בגוגל, אתה מוצא מלא לינקים של עורכי דין, מטפלים נפשיים וקופות חולים. הכל מהנקודת מבט שלהם. אבל אין ממש תוכן מפי האנשים שאלה אשכרה החיים שלהם. אנשים שמבינים מה עובר עליך. מאוד מאוד קשה לחשוב על עצמי כחלשה, כמישהי שזקוקה לעזרה. גם אם זה היה נראה שהייתי בסדר, והכל סבבה, הרגשות השם והבושה היו גומרים אותי מבפנים. וזו התחושה שלי המון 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 שנים. הבושה הזאת שוואי, כאילו... איך הגעתי מלהיות בן אדם אמיץ, להיות בן אדם שמפחד מהסביבה, כאילו שזה דבר... הזוי. אתה מסגל לעצמך כל מיני סגולות כאלה מטורפות, שאתה כאילו, זה לא יאומן, מה שהם רואים מעל לפני השטח, איזה בחור חביב ונחמד, ובפנים, הם לא יאמינו כאילו מה קורה בפנים. פעם אמר לי חבר שסקרנות הרגה את החתול. אני רוצה לספר לכם שבושה לפעמים הורגת לוחמים. תהיו חזקים מספיק, כמו שאתם נפגעים בשדה ומקבלים כדור ואתם צורכים חובש. תהיו חזקים מספיק כדי להרים את היד ולהגיד, אני צריך עזרה. המילה בושה לא פגשה אותי. אני אומר, אם מישהו צריך להתבייש, זה הצד השני, לא אני. זה הכל. אני לא מחביא את זה. לא גנבתי כלום. לא גנבתי שום דבר, לא התביישתי. אני והבושה היא ממני והלאה. לא מתבייש. אני לא רוצה, אין לי על מה להתבייש. אז מהר מאוד, בום לטיפול. אז מצד אחד חשוב לי להעביר שאנחנו לא אנשי מקצוע ולא יודעים לקחת אחריות על השיקום שלך. אבל מצד שני, חשוב לי שתדע שאני מבין אותך. הייתי איפה שאתה עכשיו. אני רוצה לעזור לך, ואני לא לבד בזה. אז תן לנו להגיד לך מה לדעתנו הצעדים הראשונים שכדאי לעשות. מה העקרונות שלדעתנו יובילו אותך להרגיש טוב יותר בעתיד. אל תצפה לאיזו תוכנית פעולה מסודרת שתסגור לך את הפינה והכל יחזור להיות סבבה. רק כמה עקרונות ודרכי חשיבה חדשות. צריך שתזכור, דיברנו על זה עד עכשיו. זאת לא בעיה קטנה. הפציעה המוחית הזאת לא ממש עוברת, ולכן חשוב שתזכור שהמטרה היא למצוא ולהמציא דרכים לעבוד איתה, ולפעמים מסביבה. חשוב להוריד את הדרמה האוטומטית שהיא מייצרת ולאפשר לנו יותר בחירות מודעות. עכשיו לא נעים להודות, אבל כדי להרגיש טוב יותר, לא מספיק ללכת לטיפול או לקבל קנאביס. אתה חייב לטפל במקביל ולאורך זמן בכמה נושאים שונים, ואז לתחזק את המנגנון שבנית עד סוף חייך. זה מורכב, זה קשה, זה יקר וזה מאוד מבלבל בהתחלה. לכן, לא על זה נדבר בסרטון הזה. להרגיש טוב יותר היא לגמרי המטרה שחותרים אליה, אבל היא המטרה האסטרטגית, הגדולה. ייקח זמן, התמדה וכאב כדי להגיע אליה. אז בוא תתחיל רגע בכמה הצלחות קטנות, אל תדאג, קלות הם לא יהיו. לכבות קצת שריפות גדולות, למצוא חוג, להתחיל את תהליכי השיקום בעזרת הקהילה. המשימה הראשונה היא לכבות קצת את השריפות הגדולות שיש לך עכשיו בחיים. סיכוי לא רע שכרגע יש דרמה מוחשית גדולה בחייך. לא דרמה במחשבות, דרמה במציאות. אולי פיטרו אותך, אולי אשתך לקחה את הילדים ועזבה את הבית, אולי לקחת הלוואה שאתה מתקשר להחזיר. בעיות שמציפות בכל רגע נתון וגורמות לך להרגיש כאילו סוף העולם עוד רגע פה. כל עוד השריפה בוערת בעוצמה גבוהה, שהדרמה ממש חזקה ביום יום שלך, אז יהיה לך קשה מאוד להתחיל את שאר הצעדים. הם קשים בפני עצמם. לכן חשוב לפני הכל להוריד טיפה את הווליום של הדרמה בצורה אקטיבית, כדי שיהיה טיפה קשב לתהליך המשמעותי שאתה מתחיל לעבור. הפואנטה היא לא לנסות לפתור את כל הבעיות לתמיד, אלא למצוא דרך קלה ומהירה להקל. אתה צריך את ההקלה הזאת כדי להוציא שנייה את הראש מעל המים ולקחת אוויר, כי תכף אתה צולל עמוק שוב. המשימה השנייה היא למצוא תחביב, חוג, לוודא שיש לך זמן נטו עבורך קבוע בלוז. לא משהו גדול, משבצת קצרה, קבועה, פעם בשבוע, שכל המטרה שלה היא שתצא משם עם חיוך. זה קריטי.
בלי משבצת כזאת, מאוד קשה להחזיק את שאר המשימות לאורך זמן. החוג הזה יכול להיות הרבה דברים. העיקר שיהיה לך כיף. הוא יכול להיות בירה עם חבר קבוע או מתחלף, הוא יכול להיות לשחק כדורגל, הוא יכול להיות נגרות. ואם זה אפשרי לך, עדיף לבחור משהו שהוא חברתי, שהוא משחקי. העיקר שיהיה לך כיף לעשות אותו. שיגרום לך לחייך, למוח לשחרר דופמין, זה ההורמון שאחראי על העונג. ליכולת הילדותית שלך לבוא לידי ביטוי. תזכור מה היית אוהב לעשות כשהיית ילד. איזה דברים היית עושה? איזה דברים סקרנו אותך לנסות? אני מעצב עצי בונסאי. מלאכה דבילית שכל מה שאני עושה באצבעות זה להוריד מ-1 ל-2, 1 ל-2, 1 ל-2. זה לשתול בעדנית במרפסת חמניה. כאילו, יש דבר שיכול לגרום לך יותר לחייך מזה? אני פשוט מת על החמניות. הרבה פעמים אני מגלה שבסוף ה-1 ל-2 שעה הזאת אני הרבה יותר שלב עם עצמי, השאלות הגדולות שהתעסקתי בהן מצאו את המקום שלהם. הדבר היחיד שאני עושה לעצמי זה הכלבים. אני יכול לקחת את המסור עצים וללכת לחתוך עצים. אם אני קצת כועס, אז אני מזיע את הכעסים עם כל הוויברציות של המסור, הוא כזה מסור חזק שמפרק אותי, אז כזה שעה וחצי אתה חוזר יותר... הקטע את הכעסים, הזעת את הכעסים שלך החוצה. כן, כאלה דברים. כן. מה עושה איתו בכדורגל? שוב, אני אוהב את הרגעים הקטנים שלה להתנתק ולהיעלם, ואני מרגיש שכשאני מקבל כדור מול השער, או שאיזה מישהו בא אליי ואני באטרף של חיית טרף, אני כאילו מרגיש הכי מנותק בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אני מרגיש שאני עושה משהו טוב עם החושים שלי אפילו, עם הגוף שלי. אני מרגיש שאני עושה משהו עם עצמי, אתה מבין? כן, זה כיף. פעם בשבוע, לפחות. תחשוב על זה כמו על חדר כושר למוח. משהו שצריך לתחזוקה שלך. כשנגעת בשתי המשימות הבוערות הראשונות, אפשר להתחיל להניע את המשימה השלישית, שמורכבת משתי חלקים. החלק הראשון, הכרה מול המדינה. הגיע הזמן שהמדינה תיקח אחריות על הפציעה שלך, והיא תיקח אחריות בעיקר בצורה של תמיכה כספית. הסיבה לעשות את תהליך ההכרה מול משרד הביטחון היא א', כי זה צודק, הלכת, נלחמת, הסתכנת, התפקת. זה רק הוגן שלא תתמודד עם זה לבד. וב', כי כדי לממן בישראל את כל מה שאדם פוסט-טראומטי זקוק לו כדי להשתקם, צריך להיוולד למשפחה עם משאבים, או לתבוע את המדינה. אם לא, קשה מאוד להצליח לממן. המטלה הראשונה היא אבחון, אותה כדאי לעשות ביחידה לתגובות קרב. היחידה נועדה לתת לך שירות ראשוני של הבחנה וטיפול ללא עלות. שווה להתחיל שם. בנוסף לזה, תצטרך אבחון של פסיכיאטר. בשביל לתבוע את משרד הביטחון, בשביל תרופות, בשביל רישיון קנאביס, אנחנו צריכים שפסיכיאטר רופא יכתוב על דף שיש לך פוסט-טראומה. חשוב שתבין, ככל שתתחיל מוקדם יותר את תהליכי מיצוי הזכויות, ככה תוכל לממן יותר שיקום, יותר מהר. החלק השני, של כל מה שקשור לתהליך הטיפול, הוא חלק שהוא אישי והוא כולל המון אפשרויות. טיפולים בשיחה, במגע, תרופתיים ופסיכדליים. אני לא בא להמליץ לכם או לשלול אף אחד מהם. אני רק מבקש שמצד אחד תשמרו על ראש פתוח, מצד שני תשמרו על עצמכם. יש אנשים רעים בעולם, ועבור חלקם אנשים עם פוסט-טראומה הם הטרף המועדף. יש גם גופים גדולים ותיקים שמספקים טיפול ללא עלות או בעלות מאוד נמוכה, כמו נט"ל לדוגמה, שעוסקת ומתמחה במתן סיוע לנפגעי טראומה לאומית. כמוך. אל תלכו למישהו שלא מתמחה באמת ולאורך שנים בטיפול בטראומה, שמבין בטראומה. אל תלכו למישהו שהבטן שלכם לא אוהבת. תקראו על הנושא, תעמיקו, ובעיקר דברו עם אנשים כמוכם שנמצאים יותר זמן בתהליך. כאלו שהתנסו בטיפולים ושדעתם נשמעת לכם. פשוט לא ידעתי. לא ידעתי. לא ידעתי שאני צריכה לעשות את זה. לא ידעתי שמה שעברתי זה כזה חשוב, כזה פוגע. כל פעם כשאני מטפל בעצמי ואני מצליח משהו, הדבר הכי גדול שעולה מולי זה איך לא עשיתי את זה עד עכשיו. השלב הכי קשה זה השלב הראשוני.
צריך פשוט להרים רגע את היד ולאפשר לעצמך לקבל את העזרה הזאת או לבקש אותה אפילו. הרבה פעמים משם הכל מתחיל. גם אם אני לא שולטת בזה, יש לי את האופציה לקחת על זה אחריות ולנסות באמת לייצר קולות אחרים בראש ומקומות בחיים שלי, שעוזרים לי לעבור את זה אחרת. כמו לשתות הרבה מים כששותים גם אלכוהול, ואז ההנגאובר פחות נורא. כזה. אני לא מעניין אותי העתיד. בתפיסת עולם שלי, אני כאן ועכשיו. עכשיו אני מדבר איתך, נחמד לי. תודה רבה על מה שיש, לא על מה שהולך להיות. אני לא יודע מה הולך להיות. אני הבנתי שבסופו של דבר, החיים, ונעלמת. עוד פעם? ונעלמת, התעדת. ברגע שאתה, המוות פה נותן לך כאילו חיתוך, ואתה מבין שאתה בשנייה היית יכול. אז אתה אומר, רגע, שנייה, עכשיו. תנסה רגע להבין דברים שעוברים עליך, דברים שאתה מרגיש. תנסה רגע להיות אמיץ מספיק בשביל לנסות לתת לזה צ'אנס, ותזרום עם זה, בלי לפחד. זהו, אתה המלך. תעלה רגע טיפה. בקיצור, הכי טוב שתצטרף לקהילה שלנו בפייסבוק. היא נועדה לפוסט-טראומטיים, מאובחנים או לא, כדי להיות מרחב בטוח ומצמיח בו אנחנו, הפזמניקים, עוזרים לצעירים ואחד לשני. שם תמצא עוד חומרים שלא נכנסו לסרטים. לא רצינו לאכול לך את הראש יותר מדי. שם תפגוש אנשים שמבינים אותך, שנמצאים במצב שלך או שהיו בו. יחד נקלל קצת את המצב ונחשוב איך הכי נכון לגשת לצעדים הראשונים שלך בעולם הפוסט-טראומה. יאללה, בוא.